שבס דף קופחוף ומוד בייס, נתחיל בעמוד א' שורה שלישית מלמטה. עומר רב יהודה בר שילת, עומר רב אסי, עומר רבי יוחנן, הלוך כרב שמעון בן גמליאל. ראינו מחלוקת לגבי נגר הנגרר, אדם נועל את ביתו, הוא תוחב איזשהו קנה באדמה כדי שהדלת לא תוכל להיפתח. אז רב שמעון בן גמליאל אומר, מספיק ייחוד בעלמא, לא צריך מעשה, לא צריך שזה יהיה קשור, לא כל שכן שלא צריך שזה יהיה תלוי, מספיק שהוא ייחד את זה לזה ומותר לו לטלטל את זה בשבת. הלוך כרב שמעון בן גמליאל, שאז אין בו בעיה של בוינה, ברגע שהוא הזמין את זה לכך, זה לא נחשב לבוינה בקרקע ומותר לו להשתמש עם זה. ומי אומר רבי יוחנן נוחי? שואלת הגמרא, רבי יוחנן סובר כך שלא רק רבי שמעון בן גמליאל ויהיה מותר להשתמש עם זה גם מצד הבוינה שלו, שאין פה בוינה כיוון שמיוחד לכך, וגם מצד לכאורה טלטול, אין פה מוקצה באזמונה בעלמא מספיק, ואותנן כל כיסויי הכלים שיש להם בית אחיזה ניטלים בשבת, אם יש להם בית אחיזה אפשר לטלטל אותם בשבת. ואומר רבי דבר שילה, אומר רב אסי, אומר רבי יוחנן, והוא שיש תרס כלי עליהן. מתי אני מתיר תרס לטלטל כיסוי של כלי? גם כשיש כשיש אחיזה זה לא מספיק, אלא צריך שיהיה לו תרס כלי, דיינו שיהיה לו שימוש ככלי בפני עצמו, ורק אז הוא לא מוקצה ומותר לטלטל אותו מצד עצמו. אומר רשי, רגע, אבל ראינו בתחילת הפרק, בפרק כל הכלי המשנה הראשונה, אמרה שכל דלתות הכלים ניטולין אין, ודלתו יסי אין עם אוהן. משמע שגם דלת, ודלת של שידה, תיבה ומגדל, דיינו, דלת של כלי, גם כן ניטל איתו. אומר רשי, שם מדובר בדלתות, שידה, כתוב, מדובר שמה שיש תרס כלי עליהם, שהם ראויים לשבת עליהם, ראויים לתת עליהם מזונות לקטן, ולכן יש לדלת שמה אפשרות להיטלטל מצד מוקצה. אבל כאן, בכיסוי של כלי, אנחנו חייבים, אומר רבי יוחנן, שיהיה עליו תרס כלי, שיהיה לו שימוש בפני עצמו ככלי, ורק אז יהיה מותר. בכל אופן, שואלת הגמרא, אז אם ככה, איך אתה אומר רבי יוחנן שלא רק רב שם גם לי לגבי נגר הנגרר, שבייחוד בעלמא מספיק, וזה לא בוינה? אם זה לא בוינה, לכאורה אתה אומר שמותר להשתמש בזה, אז זה גם לא מוקצה. בשביל מוקצה, רבי יוחנן בעצמו, הצרכת שיהיה תרס כלי על כיסוי של כלי. אז הוא עדין בנגר הנגרר, צריך שיהיה לו תרס כלי. איזה תרס כלי יש על חתיכת קנה שתוכבים באדמה? אומרת הגמרא, וכי תמי אוכנה מדייק את תרס כלי, או לא, מה תאמר? אולי באמת הנגר הזה יש לו תרס כלי. ומי בואי רב שם גליאל תרס כלי, או לא? לא ייתכן, רב שם גליאל בעצמו סובר שלא צריך תרס כלי, ואותן יהיה חריות של דקל שגדרן לשם עצים, חתך אותם בשביל עצים להסקה, ונמלח עליהן לישיבה, צריך לקשר, צריך מערב שבת לבוא ולעשות מעשה כדי להראות שהוא מייחד את זה כעת לשימוש של אתר. רב שמעון בן גמליאל אומר, אין צריך לקשר. לפי רב שמעון בן גמליאל מספיק באזמונה בעלמא, שהוא חישב על זה לישיבה ולא להסקה. אז אתה רואה שרב שמעון בן גמליאל חולק וסובר שלא צריך תרס כלי על החריות, אז הוא עדין בנגר שלא יצטרכו תרס כלי עליהן. אז איך רבי יוחנן פסק כמו רב שמעון בן גמליאל לגבי נגר הנגר? תינח מצד בוינה, שהוא סובר כמו שלא צריך קוישר ולא יהיה קשור ותלוי, אבל מצד מוקצה צריך תרס כלי. עונה גמור, רבי יוחנן סביר לכבשה בחד אהו פוליגה לבחד, אין אוכל נעמי. מה שרבי יוחנן פסק כמו רב שמעון בן גמליאל בנגר זה מצד בוינה, אבל מצד מוקצה הוא לא סובר כמוהו, הוא יסבור שצריך באמת, כדי שיהיה מותר לטלטל אותו, צריך שיהיה עליו תרס כלי, וזה בנוסף לכך, ובזה הוא חולק רב שמעון בן גמליאל. דורש רבי צוק נפחה, הפיתחה דרש גלוסי. רבי צוק נפחה דרש על הפתח שלוש גלוסי. הלוכה כרבי אליעזר. הוא אומר שהלכה כרבי אליעזר לגבי פקק החלון שצריך שיהיה קשור ותלוי. מי סיבב אמרום, מדבריהם לומדנו שפקקין ומועדים וקושרים בשבוס. המשנה האחרונה במסכת, מובא שם מעשה שהיה מת בחדר אחד ורצו למנוע את הפשיטה, התפשטות של הטומאה לחדר השני, אז פקקו את החלון שביניהם וגם מדדו על ידי שקשרו זמורה בתפיח ומדדו האם יש שם טפח כדי שהטומאה יכולה לעבור ממקום למקום. ולמדו מזה שפוקקין, א', שמותר לסתום וזה לא נקרא, אין בעיה במוסיף על האוהל, וב', שמודדים לצורך מצווה, וג', שקושרים בשבת שזה לא קשר של כיום, הוא מותר לקשור, כך לומדים מהמייסה שהיה שם. אמר לה, אז לכאורה, איך אתה אומר שהלא חקירה בלזר? שצריך שיהיה קשור ותלוי, שם אמרנו שפוקקין הכוונה, למרות שהתפיח הזה ששמו שם איזשהו כלי, שסתמו את החלון, הוא לא היה מחובר לכך, בכל אופן שמו אותו על החלון לסתום את הטומאה, אז אתה רואה שמותר גם בינו קשור ותלוי, והרי זה סתם משנה. אומר לאביי, מה ידעתם? יש שום דקטוני סתומה?
מי אמר שההלכה כמו מה שכתוב שם? בגלל שזה כתוב בסתומה, והרבה אוכל פוסק כסתומה בכל מקום, נגר הנגרר, נעמי סתומה. גם הברייסה שנגר הנגרר מובא שיטתו שהיא מגבילה לרב לזר, שזה בעצם תנקמה של רב יהודה, שהוא אומר שצריך כל שקשור ותלוי ורואי שמגיע לו, צריך שיהיה קשור ותלוי, ורק אז יהיה מותר להשתמש בו במדינה, וזה מובא כדעה בסתומה, זה לא מובא כדעה מסוימת. ברגע שסתומה, גם אם באותו ברייס יש לנו את רב יהודה, עדיין הסתומה נידון כרבים, הרבים כנגד יוחד, הלוך כרבים. אז אם כן, יש לנו פה סתומה כנגד סתומה, נגר הנגרר נמי סתומה. אומרת הגמרא, ואפילו אוכל מעשה רב, עדיין שם זה מעשה רב, שראינו שנהגו ככה במעשה שהיה, ואם כן, זה כתוב שם, מדבריהם למדנו שפה כאילו מועדים וקושין זה חזק יותר, ולכן לא מקבלים את מה שרב יצחק נפחא אמר שהלוכה כרב לזר, אלא הלכה כמו רב שמעון גמליאל, כמו שרבי יוחנן פסק כמותו, שלגבי נגר הנגרר לא צריך קשור ותלוי, והוא הדין בחלון לא צריך קשור ותלוי, דהיינו, שהוא מקביל לשיטת חכומים בחלון, שלא יצטרכו קשור ותלוי, ולא כמו רב לזר, וזה מסתדר עם המייסי שפוקיקין, למרות שהוא לא קשור ותלוי. אומרת המשנה, כל כיסוי הכלים שיש להם בייס אחיזה, ניטולים ושבס, אם יש להם בית אחיזה, יש לזה שם של כיסוי של כלי, ואפשר לטוטא אותם בשבס. אומר הבייס עומד ואמורים, בכיסוי קרקויס, אבל בכיסוי הכלים, בין כך ובין כך ניטולים בשבס. כיסוי כלים לא צריכים את הבייס אחיזה, בכיסוי קרקויס כן צריכים. ולמה? כיוון שכיסוי קרקויס, זה נראה שהוא בונה אותם באופן קבוע בקרקע, אז זה בוינה, בקרקע זה חמור יותר, לכן צריך שיהיה לזה בייס אחיזה, שאז זה ניכר שזה לא הולך להיות חלק מהקרקע, אלא זה משהו שמיועד לפתיחה וסגירה. אומר רבי יהודה בר שילה, אומר רב אסי, אומר רבי יוחנן, והוא שיש תרס כלי עליהן. רבי יוחנן שראינו בתחילת העמוד, אומר, דווקא אם יש לכיסוי הכלים, תרס כלי בנוסף לבייס אחיזה, רק אז יהיה מותר לטלטל אותה. אז אם ככה, לכאורה יצטרכו להבין, תנקמה לא חילק כמו רבי יוסי. תנקמה אומר שאם יש בית אחיזה, ניטולים בשבס. והרי ודאי שהוא לא יצריך בכל הכלים שיהיה בייס אחיזה ותרס כלי. אלא מה? צריך לומר שתנקמה לא דיבר על כל הכלים. ישנם כלים שלא צריכים בייס אחיזה. אז אם כן, במה הם נחלקו? בקרקע הוא ודאי מודה שצריך בייס אחיזה. כי אם לא, זה נראה שהוא בונה משהו בקרקע באופן קבוע. בכלים, אתה אומר שחלק מהכלים לא מצריכים בייס אחיזה. כי לא ייתכן שבכל הכלים יצטרכו גם בייס אחיזה וגם תרס כלי. ברגע שזה תרס כלי, אז ודאי שהוא מותר בטלטול. אז במה המחלוקת ביניהם? אומרת הגמרא, דכולם מכיסוי קרקויס, אם יש להם בייס אחיזה, הנה אילוי אילוי. זה אין מחלוקת לגבי כיסוי שבקרקע. כיסוי הכלים, אף אגד אין להם בייס אחיזה, כיוון שיש להם תרס כלי, אז ודאי שמותר לטלטל את זה גם בלי בייס אחיזה. כי פליגה בכלים דחברינו בארן. כלי כזה שהוא מחובר בקרקע, הוא חיבר בתית איזה כלי בקרקע, פה המחלוקת ביניהם. מר סבר גזרין, מר סבר לא יגזרין. תנא קמא מסברים שאם יש להם בייס אחיזה, ניטולים ואם לא, לא. כי גוזרים אותו קרקע, ומר סבר לא יגזרין, ועל זה רבי יוסי בא ואומר לא. כיוון שזה כלי, אז כיסוי כלי לא צריך שיהיה לו בייס אחיזה בכזה מקרה, ולא גוזרים אותו כלים, אותו כיסוי שנמצא בקרקע. לישנה חינה, וזה כן הלישנה הראשונה, רק נוסח אחר, כי פליגי בכיסוי תנור, תנור שהוא כלי שמחובר לקרקע, כאן המחלקת ביניהם, מר מדמלה לכיסוי קרקע, מר מדמלה לכיסוי כלים. האם זה כמו קרקע כיוון שזה מחובר לקרקע, והצטרכו בייס אחיזה, או זה כמו כיסוי כלים, ושם לא צריך כיסוי כלים, כיוון שסוף סוף התנור הזה נדון אותו כמקרה, ככלי, ולא כקרקע, כך סובר רבי יוסי. אדון הלך כל הכלים בלי נדר. אומרת המשנה מפנין, אפילו 4 ו-5 קובו של תבן ושל תבוע מפני האורחים, מפני ביטול בסמדש. נראה כאן בפרק כמה וכמה דברים שאסרו בשבת משום תירחה, אבל ישנם צרכים מסוימים שלצור זה יתירו כן לצורך בשבת. מפנין אפילו 4 ו-5 קופות של תבן ושל תבועה מפני האורחים. יש לו אוצר של תבועה. היו שם מונחים קופות ערימות של תבן, חבילות חבילות, אז מותר לו לפנות מפני האורחים שהוא רוצה לארח אותם ולהושיב אותם שם, ומפני ביטול בסמדרש שאין לו מקום למסור שיעור, אבל לא את האויצור. הגמרא תסביר מה הכוונה אבל לא את האויצור, שאז יש חשש כן שהוא יכול להגיע לחילול שבת וזה אסור. ואומרת הגמרא, אבל אומרת המשנה, כל מה שיתרנו לפנות זה דווקא בדברים שהם לא מוקצה. מצד תירחה, יתרנו משום אורחין
או משום ביטול בסמדרש. אבל מצד מוקצה, אם זה דבר שלא ניתן להכילה בשבת, אז יהיה אסור, כי זה מוקצה. כל מה שמותר זה דווקא בדבר שהוא לא מוקצה, ומביאה גמורה רשימה של דברים שהם לא מוקצה. מפנים תרומת אורו, זה ראוי לקויאנים, הוא דמי, למרות שזה דמי שמסופק צריך לאסר, אבל רוב המאורץ מאסרנה, לכן זה נחשב דבר שראוי למאכל, זה גם ראוי לעניים, ומאי סריש השנית לתרומוזה. והגמורה תברר כל מקרה לגופו, מה מדובר ולמה מותר באכילה, ומאי זה שני וקדה שנבדו, והתורמוס היובש מפני שהוא מאכל לעיזים. אז ראוי לבהמה, לעיזים, לכן זה לא מוקצה. אבל דברים שהם מוקצה אסור, לא את הטבל ולא את מייסריש שלא נבדו מוסה ולא את מזשי נבק דה שלא נבדו, ולא את הלוף ולא את החרדה. הפשוט מגליל מטיר בלוף, מפני שהוא מאכל עורבים, אז זה דבר שהוא כן ראוי למאכל שבעלי חיים, ולכן זה לא מוקצה. חביל יקש וחביל יעצים וחביל יזרודין, אם התקינה למאכל בהמה מטלטלין אותן, כיוון שדבר שהוא למאכל בהמה מותר, מותר בטלטול בשבת, ואם לאו, אין מטלטלין אויס. אומרת הגמורה, מה זה אפילו 4 ו-5 קופויס? אשתה, 5 מפנין, 4 מבויה. אם מותר לפנות 5 קופות, אז תכתוב מפנין 5 קופות. למה תכתוב 4 ו-5? או מאבחיז דה 4 ו-5. הכוונה, אם יש לו 5 קופות של תבן באוצר, שיפנה 4 מתוכם, אבל אחד תחתון ישיר כדי שלא יגיע לקרקע, ואז יעבור להשוות גומות. כשהוא רואה את הקרקע חשופה ויש בה כל מיני גומות חורים, אז הוא יבוא להשוות אותם, לכן תחתון את החמישי שלא יוציא. היא כדאמרה, 4 מאוצר קטן ו-5 מאוצר גדול. כוונה תלוי ממה, 4 אם זה אוצר קטן ו-5 אם זה אוצר גדול. ומה היא אבל לא את האויצו? דיינו, ואז באים לומר, אבל יותר מ-5 אסור, אפילו אם האוצר ענק, יותר מ-5 כבר לא יתירו לתרוע אחת כדי כך. ומה היא אבל לא את האויצו? שלהתחיל באויצו תחילו. לפי זה שאנחנו רואים, אבל לא את האויצו. לפי הפירוש הראשון, אבל לא את האויצו, הכוונה לא את החמישי, 4 מ-5, אבל לא את האחרון, את החמישי, כיוון שאז הוא מגיע לקרקע. לפי הפירוש השני, שאמרנו, 5 הכוונה, 5 מוצר גדול, אבל אסור יותר מ-5, כיוון שאז תרחה יסרה. אז מה זה אבל לא את האויצו? שלהתחיל באויצו תחילו, דהיינו, אם זה דבר שהוא יקצה אותו מדעתו, והוא הולך ושמר אותו, לא חשב כלל להשתמש בזה בשבת, עוד מעולם לא הוציא משם תבועה, אז זה אסור, כיוון שזה מוקצה מדעתו. ומאני, רבי די די סלם מוקצה, ואז אם כן, המשנה היא כשיטת רבי די שסובר שיש מוקצה ואסור בדבר שהוא לא תכנן להשתמש בו. ושמואל אומר, פירוש אחר למשנה 4 ו-5. 4 ו-5 כדי אמרים ש... והכוונה כדרך בני אדם שמדברים 4-5 קופות, אבל אין אוכל נמי, אין פה איזה משמעות ל-4 ול-5 בפני עצמו. ואי בוי, אפילו טוב נמי מפנין, אבל באמת מותר לו לפנות גם הרבה. ומאי אבל לא ידעו יצור, שלא יגמור כולוי, דיל מאוסי להשווי הגומויס. אבל התחולה מתחיל, ומה אני? רבשים מני דייס למוקצה. אבל להתחיל באוצר, אין את ההגבלה שאמרנו, אבל לא את האויצו לפי הפירוש הזה. אנחנו מסבירים, אבל לא את האויצו, הכוונה לא את השורה התחתונה, שהוא יבוא, חול לבוא להשווי את גומות. אבל מצד אויצו שהוא לא ישתמש בו מעולם, אין בעיה שהוא ייקח ממנו פעם ראשונה, כיוון שזה כשיטת רבשים מן, שלא סובר מוקצה, וממילא אין פה בעיה. אז אם כן ראינו כאן, לגבי כלים, ש... הלכה כרב שמעון גליאל, שנגר הנגרר מוטל לטאטא אותו גם כשהוא לא קשור ותלוי, כך אומר רבי יוחנן. שאלנו מדבר רבי יוחנן שאומר לגבי מוקצה בכיסוי כלים צריך שיהיה לו תרס כלי, ובנגר לא שייך תרס כלי, אז ענינו אינו חנמי, מה שהוא פסק כרב שמעון גליאל, מצד הלכויס בוינה, שאין פה בוינה גם כשהנגר לא קשור ותלוי, מצד מוקצה, עד שאין לו תרס כלי באמת יהיה אסור. אמרנו, רבי יצחק נפחי, דרש הלוך כרב לזר, אבל שאלנו מהמשנה בסוף המסכת, ששם יש מייסר רב שכתוב שמותר גם בלי קשור ותלוי, וזה מסתדר עם רבי יוחנן שפסק שהלוך כרב לזר שלא צריך קשור, שהלוך כרב שמעון גליאל שלא צריך קשור ותלוי, ואז אם כן, לגבי חלון שאנחנו משווים לנגר, אז הלוך תהיה כמו תנא קמא שלא צריך קשור ותלוי. אמרנו כיסויי כלים צריכים שיהיה בית אחיזה, רבי יוסי אומר, דווקא בכיסויי קרקע, אבל לא בכיסוי כלים. רבי יוחנן שהוסיף שצריך שיהיה תרס כלי לכיסוי כלים, אז ממילא אמרנו ככה, שבכיסוי קרקע, דיינו כלים, אם הוא בא לחסות את הקרקע, זה נראה בוינה, נראה שהוא הולך לעשות את זה בצורה קבועה כך, אז חייב בזה אחיזה. בכיסוי כלים,
לא חייב בהיסחי זה, כיוון שיש יותר הסכלי, כמו שרבי יוחנן אמר. אבל המחלוקת ביניהם בקרקע שמחובר, בכלי שמחובר לקרקע, האם לדון את זה ככלי או כקרקע. דוגמה נוספת, בלישנה נוספת שהגמרא מביאה את זה כדוגמה מסוימת, בתנור, שתנור הוא כלי שמחובר לקרקע, שבזה נחלקו. המשנה הביאה שמותר לפנות אפילו 4 ו-5 קופות מפני האורחים או מפני ביטול בסמדרש, אבל דווקא דברים שהם לא מוקצה ולא, ואין בזה בעיה של טלטול מצד שזה לא ראוי למאכל. המשנה הביאה רשימה של דברים שהם מוקצה ורשימה של דברים שהם לא מוקצה. מה זה הלשון 4 ו-5? אז או שיש פה שתי לישנויס ורב חיסדה שהכוונה הוא 4 מ-5, שלא יגיע לשורה התחתונה לקופה החמישית, כיוון שאז יבוא להשוות גומות, או 4 מאוצר קטן, לישנה נוספת ברב חיסדה, 4 מאוצר קטן, 5 מאוצר גדול, ושמואל אומר ש-4 ו-5 כדאם רינשי, אבל באמת מותר לפנות אפילו הרבה יותר, לפי הלישנה השנייה אמרנו, שאם זה 5 מאוצר גדול, 5 ולא יותר, אבל לא יסאו יצור, בא להגביל, שזה פעם ראשונה שהוא מוציא, שלא יוצא משם, כיוון שזה כרבי זה שיש מוקצה, לפי שמואל, מותר לפנות אפילו הרבה, וזה הולך עלי בדי, רב שימן, שאין לו מוקצה, כל מה שכתוב, אבל לא יצא הויצה, הכוונה שלא יגמור עד הסוף, כיוון שהוא לא יגיע להשבוי גומויס, שזה גם רב שימן מודה, ופסיק רישה, שהוא יכול לחשוש, שיש חשש, שיבוא להשבות גומויס, ולכן אסור לו להוציא את השורה האחרונה, שנמצאת צמוד לקרקע.